מור לחברים וחברות, אני בוזוקי, והיום אנחנו הולכים לדבר ככה... היום אנחנו הולכים לדבר קצת מהלב. אנחנו נניח לספר לכם קצת על מה קורה, ובכמה שבועות האחרונים דברים היו קצת מוזרים, ופתאום שאלתם אותי איפה הכיסא שלי, או איפה הפוסטרים של הדרגון בול, או כל מיני דברים כאלה ואחרים, ואני הולך לעשות לכם סדר וספר לכם בדיוק מה עובר אליי בתקופה האחרונה. אני אגיד את זה חד וחלק, אני פשוט... אני חוזר לארץ. שהגענו לכאן, הקורונה השפיעה משמעותית על התכנונים שהיו לנו ודברים לא הסתדרו כמו שצפינו ואני חוזר לארץ. אני לא עצוב, אני ממש לא עצוב, אני דווקא מתרגש להלאה, אני מת לראות את המשפחה שלי ואת חברים שלי. אני אחזור לעבוד בנינטנדו, שזה די מדהים, ואתם תוכלו לראות אותי שם כמעט על בסיס יומי, אז למי שרוצה לבוא להגיד שלום. הטיסה שלי ביום רביעי, זה אומר שהיום, יום חמישי, יהיה הסטרים האחרון שאנחנו נעשה. זה מה שזה אומר לגבי הסטרימים. הסטרימים יפסיקו, לפחות לאיזה שבועיים, בין שבועיים לשלוש, עד שאתם יודעים, אני אעשה את הבידוד ונראה איך זה עובד, כשאני חוזר, אני אתחסן, ואז אני אקים לי סוג של משרד מדהים כזה בבית שלי. ואני ממש ממש מתרגש, אני... אגב, חברים, זה לא אומר כלום לגבי סרטונים. סרטונים אני אמשיך לעלות. יהיו לייבים ברגע שאני אתאפס על עצמי וסדר את המחשב שם בארץ והכל, אז כלום לא הולך להשתנות, תהיה הפסקה קצרה עם הסטרימים כי אין מה לעשות, אבל מצפה לנו תקופה מדהימה וג'סי אוקיי וזהו. אז מצד אחד אתם יודעים אני באיזשהו שלב הייתי רוצה קצת שתכבדו את זה, את הפרטיות שלי ואת כל מה שקשור לזה. מצד שני אני יודע שזה מעניין הרבה מכם ואתם רוצים לשאול שאלות וזה בסדר, ואנחנו אתם איתו רוצים להמשיך להתעדכן, אתם יכולים לעקוב אחריי באינסטגרם, אתם יכולים לעקוב אחריי בדיסקורד שלנו, שם אני אוכל לעלות אפדייטס ועדכונים מה המצב איתי, אם הגעתי, אם לא הגעתי, אתם רוצים לראות את ג'סי ואת שופ הייתי בדרך חזרה או כל מיני דברים כאלה, אז יהיה ממש מגניב. אז בשורה התחתונה אני חוזר לארץ, לא ראיתי את ההורים שלי כמעט שנה, המשפחה שלי, אני קצת מתגעגע בטירוף, דיברתי איתכם על זה בסטרימינג כל הזמן, אז אני מאוד מאוד מתרגש, זה פחות משבוע, ואני גם לא יכול לחכות לראות אתכם חברים, הייתה לנו שנה מדהימה, התקופה הזאת בהולנד, תקופה שאני לא אשכח כל החיים שלי, ותודה לכולם על עצמך, אני מעריך את זה, אני אוהב אתכם אחד אחד, וזהו חברים, אין שום סיבה להיות עצובים, אנחנו לקראת תקופה מדהימה, וזהו. אז תודה שהקשבתם, תודה שאתם מכבדים את זה, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. יאללה פיץ.